C, E, D, B, K. לא, זה לא סתם א'-ב' לא מסודר. אלה ויטמינים. וממש כמו שאותיות בונות מילים, הן אבני הבניין ששומרות על פעילות הגוף. ויטמינים הם תרכובות אורגניות שאנחנו צריכים להקל בכמויות קטנות כדי להמשיך לתפקד. הם בנאי הגוף, המגינים ועובדי התחזוקה שלו, עוזרים לו לבנות שרירים ועצם, משתמשים בחומרים מזינים, לוכדים ומשתמשים באנרגיה ומרפים פצעים. אם אתם צריכים שכנוע בנוגע לערך של ויטמינים, חישבו על מצוקתם של ימאים מימים עברו, שלא הייתה להם גישה למוצרי מזון טריים עשירים בויטמינים, הם חלו בצפדת, אבל ויטמין C, שנפוץ בפירות וירקות, היה מונע מחלה זו בקלות. בקטריות, פטריות וצמחים מייצרים ויטמינים, אך גופנו לא יכול, לכן אנחנו חייבים לקבל אותם מבחוץ. אז איך בעצם הגוף מקבל ויטמינים מבחוץ? זה תלוי בצורה של חומרים אלה. ויטמינים באים בשני סוגים, מסיסים בליפידים ומסיסים במים, וההבדל ביניהם קובע איך הגוף מוביל ומאכסן ויטמינים ונפטר מהעודף. הוויטמינים המסיסים במים הם ויטמין C ומשפחת B שעשויים משמונה סוגים שונים שכל אחד עושה משהו ייחודי. הם מתמוססים בחלקים המימיים של פירות, ירקות וגרעינים, כלומר שהמעבר שלהם דרך הגוף שלנו הוא די פשוט. ברגע שהם בתוך המערכת, המאכלים האלה מעוקלים והוויטמינים בתוכם נלקחים ישירות על ידי מחזור הדם. מפני שפלזמת הדם מבוססת מים, הוויטמינים המסיסים במים C ו-B מקבלים תעבורה מתאימה ויכולים לנוע בחופשיות בתוך הגוף. עבור ויטמינים מסיסים בליפידים, שמתמוססים בשומן ונמצאים במאכלים כמו מוצרי חלב, חמאה ושמנים, המסע לתוך הדם מעט יותר הרפתקני. הוויטמינים האלה עוברים דרך הקיבה והמעי. שם חומר חומצי שנקרא מרה זורם מהכבד, מפרק את השומן ומכין אותו לספיגה דרך דופן המעי. בגלל שוויטמינים מסיסים בשומן לא יכולים להשתמש באופי המימי של הדם, הם צריכים משהו אחר כדי לנוע, והפתרון מגיע מחלבונים שמתחברים לוויטמינים ופועלים כשליחים, מעבירים אותם לתוך הדם וברחבי הגוף. כך ההבדל הזה בין ויטמינים מסיסים במים ובשומן קובע איך הם נכנסים לתוך הדם. אבל גם איך הם נאגרים או נדחים מהגוף. היכולת של המערכת להזרים ויטמינים הנמסים במים בזרם הדם כל כך בקלות, פירושה שרובם יכולים לצאת החוצה באותה קלות דרך הכליות. בשל כך, את רוב הויטמינים המסיסים במים צריך לצרוך כל יום דרך המזון אותו אנחנו אוכלים. אבל לויטמינים מסיסים בשומן יש כוח להישאר, כי הם יכולים להצטבר בכבד ובתאי שומן. הגוף מטפל בחלקים האלה כמו מזווה. מאחסן את הוויטמינים שם ומקציב אותם כשצריך. כלומר שאנחנו לא צריכים לצרוך המון מהם, מפני שלגוף יש בדרך כלל מאגר טוב. ברגע שהבנו את הלוגיסטיקה של העברה ואחסון, לוויטמינים נשאר לעשות את מה שלשמו הם הגיעו. חלקם, כמו רבים מקבוצת ה-B, יוצרים קו-אנזימים, שהעבודה שלהם היא לעזור לאנזימים לשחרר אנרגיה מהמזון. ויטמינים אחרים מקבוצה B עוזרים לגוף להשתמש באנרגיה. מוויטמין C אתם מקבלים את היכולת להילחם בזיהומים וליצור קולגן, סוג של רקמה שיוצרת עצם ושיניים ומרפאת פצעים. ויטמין A עוזר ליצור תאי דם לבנים, המפתח להגנה על הגוף, עוזר לעצב עצמות ולשפר את הראייה על ידי שמירה על התאים של העיניים. ויטמין D אוסף סידן וזרחן כדי שנוכל ליצור עצמות. ויטמין E עובד כנוגד חמצון, נפטר מאלמנטים בגוף שיכולים להזיק לתאים. לבסוף, ויטמין K מסייע בקרישת הדם, כי הוא עוזר ליצור חלבונים שעושים את העבודה. בלי כל הוויטמינים האלה, האדם עומד בפני חוסרים שגורמים למגוון של בעיות, כמו עייפות, נזק לעצבים, הפרעות לב, או מחלות כמו רככת וצפדת. מצד שני, יותר מדי מכל ויטמין יכול לגרום לרעילות בגוף, אז הנה נשבר המיתוס שהעמסת תוספים זה רעיון מעולה. במציאות, הכל קשור להגעה לאיזון המתאים. ומציאת מטמון הויטמינים. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.